טוב, אז שלום לכולם. הגיעה לי הזמנה שהזמנתי וגם אפילו רשום את השם שלי עליה. אני כאילו תכננתי שהיא תגיע היום, אז כאילו אני אתלאות לכם אותה. זה אחד וואו, טוב, וגם סופית שוקרתית, ואם אתם כבר תוכלו לנחש, בואו נחם את המצווה. טוב, לא לכיף כל. אני פה. למה אתה לא מתחת? אני באה. אמרו לה, היא לא מקשיבה. לא. יואו, זה משלם, זה בדרך כלל. לא קניתי את זה, הכנתי. בסולה הכי מושלמת בעיר, אז אם אתם רוצים שאני אצלם לכם את זה, כדאי לכם, כי זה דבר אולי הכי מושלם בטירוף. דבר, כן. אם אתם רוצים לעשות סדנה של עוגות, כל מיני דברים ללא גלוטן, כן, זה בשבילכם, גם אין הבדלים בטעם, פשוט תכינו, חלומות מתגשמים חברים. אז זהו, מה שבאתי להגיד זה שחלומות מתגשמים, ואל תוותרו על החלום שלכם.